דיאנטיקה, התפתחותו של מדע, מאת אל רון אברד. דיאנטיקה, פירוש המילה דיאנטיקה הוא דרך המיינד או דרך הנפש. מיוונית דיה, דרך, ונוס, מיינד או נפש. זו שיטה של אקסיומות מתואמות שפותרות בעיות הנוגעות להתנהגות האנושית ולמחלות פסיכוסומטיות. היא משלבת טכניקה מעשית ושיטה שנבדקה ביסודיות כדי להגביר את השפיות באמצעות מחיקת תחושות לא רצויות ורגשות לא נעימים. פרק ראשון. מכונת החישוב האופטימלית. מכונת החישוב האופטימלית היא נושא שרבים מאיתנו חקרו. אם היית בונה מכונה כזאת, איך היית מתכנן אותה? ראשית, המכונה צריכה להיות מסוגלת לחשב בדיוק מושלם כל בעיה ביקום ולתת תשובות שיהיו נכונות תמיד ובאופן קבוע. שנית, המחשב יצטרך להיות מהיר ולעבוד הרבה יותר מהר מהמהירות שבה אפשר להביע במילים את הבעיה ואת התהליך. שלישית, המחשב יצטרך להיות מסוגל לטפל בכמות גדולה של משתנים ובעיות בבת אחת. רביעית, המחשב יצטרך להיות מסוגל להעריך את הנתונים שלו ויצטרכו להישאר זמינים בו לא רק תיעוד המסקנות הקודמות שלו, אלא גם הערכות המובילות לאותן מסקנות. חמישית, צריך להיות למחשב מאגר זיכרון עם קיבולת כמעט אינסופית שישרת אותו ושבו הוא יוכל לאחסן נתוני תצפיות, מסקנות טנטטיביות שעשויות לשמש לחישובים עתידיים, והנתונים במאגר יצטרכו להיות זמינים לחלק האנליטי של המחשב בתוך שברירי שנייה. שישית, המחשב יצטרך להיות מסוגל לארגן מחדש מסקנות קודמות או לשנות אותן בהתאם להתנסויות חדשות. שביעית, המחשב לא יצטרך מנהל תוכנה חיצוני, אלא יהיה בעל דטרמיניזם עצמי מלא בנוגע לתכנות שלו, כשהדבר היחיד שמוביל אותו זה ערך הנחיצות של הפתרון שהוא עצמו יקבע. שמינית, המחשב יצטרך לשרת את עצמו ולהגן על עצמו מפני נזק בהווה ובעתיד, ויהיה מסוגל לאמוד נזק עתידי. תשיעית, המחשב יצטרך קליטה חושית שתשרת אותו, ולפיה הוא יוכל לקבוע את ערך הנחיצות. הציוד צריך לכלול אמצעים ליצירת מגע עם כל המאפיינים הרצויים בעולם בעל הגבולות. זאת אומרת, ויזיות צבע, אודיו. Sample complete. Ready to continue?